אני חושב שהמלחמה הבאה תהיה מלחמה שונה מכל קודמותיה. תהיה פה קפיצה דורית בתחום המלחמה. אנחנו נלחם בתחומים שעוד לא נלחמו בעבר. זאת תהיה מלחמה אכזרית מאוד. היא עלולה להיות גם ממושכת יותר מהמקובל. היא תחייב מהלכים שמעולם לא היו במדינת ישראל, כמו הזזת אוכלוסין במספרים גדולים מאזורי קרבות אפשריים. אני היום כבר נמצא בפרק הנעילה, וכשאני חושב על הילדים שלי, שכולם בארץ, ואני חושב על הנכדים שלי, כולם בארץ, איזה מדינה אני משאיר להם, אני לא מאושר. בין ההצלחות המסחררות שנותרו בחשאי לבין הכישלונות, יש חוט שזור אחד. אסור לעצום את העיניים. אין לנו אופציה להפסיד. זאת תהיה מלחמה שבה מעצמה עולמית, אשר היא כיום התבססה בצפוננו, אשר היא הגורם המכריע בגבול הצפוני, נצטרך להתמודד עם המעצמה הזאת, גם בניסיון לא להגיע לכלל אימות איתה, אבל גם חלילה, אם זה יהיה צורך, לדעת לצאת מאימות עם היד על העליונה. אלה אתגרים... מדבר על איראן, כמובן. לא, אני מדבר על רוסיה. ואני חושב שזה יהיה אתגר שבפניו מדינת ישראל לא עמדה עד עכשיו. אתה אומר לי עכשיו שמדינת ישראל תילחם מול רוסיה? אני אומר שיכולה להיות סיטואציה שבה כוחות ישראלים ורוסיים יהיו באימות אשר יסתיים בלחימה. למה רוסיה תרצה להכריע אותנו? רוסיה היום הגיעה לסוריה על מנת להתבסס בה ולהישאר שם על אורך זמן. רוסיה בונה את הבסיסים שלה ואת היכולות שלה לעשרות שנים, ואני חושב שרוסיה לא תרצה בתבוסה של השותף האסטרטגי המרכזי שלה באזור, שזאת איראן. ובמשולש הזה של איראן, רוסיה וישראל ייתכנו כל מיני מצבים שכמוהם לא ידענו עד עכשיו. האיראנים רוצים להיות הגמון באזור. אמר לי איראני שפגשתי אותו לפני 3-4 שנים בכנס באיסטנבול, המטרה מספר אחת שלהם בסוריה זה להגיע לגבול משותף עם ישראל. זה הכרח אסטרטגי חיוני. ברגע שיש להם גבול אסטרטגי עם ישראל, המערך והמאזן האסטרטגי שבין ישראל לבין איראן עובר טלטלה גדולה. זאת הסיבה שאנחנו עושים כל שיכולתנו, ובצדק, למנוע מהם להגיע קרוב לגבול שלנו. הם רוצים להגיע לגבול, והם עושים זאת בחסותה של רוסיה. התרחיש הזה שאתה מציג פה הוא תרחיש מאוד דרמטי. אתה רואה בו סכנה קיומית למדינת ישראל? עצם קיומה של ישראל איננו סכנה. לא ניתן להשמיד את מדינת ישראל. למה? אנחנו לא נאפשר סיטואציות שבהן תהיה סכנה קיומית למדינת ישראל. היה איזשהו רגע שחששת לקיומה של מדינת ישראל? היו שסברו שבמלחמת יום כיפור, אחרי השבוע הראשון למלחמה, היו שחשבו שיש פה סכנה קיומית.